היי, הגעתם וחזרתם אליי, אז תודה. אנחנו הגענו לשבוע של השלישי לדצמבר, לבנות ובני מזל דגים. לפני שאני מתחילה, אני רוצה לידע אתכם שבסוף הפריסה יש 3 מסרים, בנוסף לתזכר את הדבר החשוב ביותר. הפריסה אינה פריסה כללית, לכל בנות ובני מזל דגים ביקום. כך שמה שמדד לכם נכון, תשמרו. מה שמדד לכם לא נכון, תזרקו. כמו שאני אומרת לכם תמיד, שתמשו בי כפי שהיקום משתמש בי, ככלי להעברת מסרים. תן שולחות, התשובה חוזרת אליי כמסר, שאותו אני מתרגמת ומחזירה אליכם. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילות את מסע התרגום, עוד 2 כפתורים ו3 תודות. כפתור ראשון זה להירשם, סאבסקרייב, להירשם לערוץ. מי שנרשמת או נרשם, תודה. עצם זה שאתם נרשמים לערוץ שלי, רוצים על הלייקים, על הפעמון, כותבות, מגיבות, מהירות, כל הדברים האלה. האלגוריתמים של יוטיוב שולח אותי בזכותכם לעוד ועוד אנשים, ובעקבות כך יותר אנשים מתעסקים בענייני אהבה, פחות בעניינים שליליים. אז ממני ומישויות האור שסביבנו, תודה. הכפתור השני זה join להצטרף לערוץ המנויים. מי שמצטרף או מצטרפת לערוץ המנויים, תודה. גם על זה באמת תודה. זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. שאתם פשוט רואות אותי, עוזרות, תומכות, מעריכות. אז תודה לכם על זה. ומה שאני כרגע יכולה להביא לכם זה את הפריסות כל בוקר שלי, שאני מצלמת ומעבירה את זה לכם, ואת הסרטונים שקודם כל עולים אצלכם ואחר כך בערוץ הפתוח. אז בואו נראה מה עומד להיות לכם בשבוע הקרוב. אוקיי, אצלכם זה מספר 33, Peak of Joy, גבעות של אושר. הצד השני זה 27, Organize the Mind, לארגן את המוח. ואצל האימהות יש לנו New Moon, לבנה חדשה. Fresh Start, New Beginnings. התחלה חדשה. עכשיו, שנייה רגע. 5 שניות שקט כי אחרי זה יעוף. אז הקלף שלכם זה מלכת הגביעים, 7 מטבעות, הקיסר. אצל הצד השני יש לנו פה 2 מטבעות, 6 גביעים, אס המטבעות. אצל האימהות יש לנו יום הדין, השטן ונסיך המטבעות. עכשיו, זה הקלף שלכם. Peaks of Joy. אנחנו רואות את הדמות של האישה פה מרחפת. הכל פה מואר, הכל פה נגיעות של זהב יש פה. היא נמצאת למעלה, עפה למעלה, הכל מושלם. הכל מואר, הכל טוב לה. וזה בדיוק העניין. ברגע שאתם מאושרות, כולם סביבכם מאושרים. אוקיי? תפגינו את האושר הזה. זאת אומרת, צאו החוצה בבוקר עם חיוך, תחייכו לחלבן, תחייכו למנקי רחובות, תחייכו לסנדלר, תחייכו למנהל בנק. לא משנה למי, תחייכו ויחייכו אליכם בחזרה. אז הנגיעות האושר האלה, הנגיעות הקטנות האלה שאתם מחייכות ומפזרות בעולם, יחזרו אליכם 10 מונים. עכשיו יש לנו פה את מלכת הגביעים, יש לנו פה 7 מטבעות ויש לנו פה את הקיסר. מלכת הגביעים זו האמא. זאתי שאוהבת, אבל זאתי ששומרת ומגנה על המשפחה שלה. זאתי ששומרת ומגנה על האהבה שלה. אוקיי? האהבה שלכם היא שלכם. אתם שומרות ותומכות בה ומגנות עליה. תראו, הגביע בחיקה והיא מחזיקה את זה בשני הידיים. היא לא תשחרר.
היא לא תיתן לאף אחד לקחת את זה ממנה, ולא תיתן לאף אחד לפגוע בזה. אז מי ששלכם, האהבה שלכם, הרגש שלכם, הוא שלכם. זה השבוע הזה שבו אתם מגנות, שומרות, תומכות באהבה שקיימת בחיים שלכם. אתם צריכות אמנם להמתין, כי יש לנו פה 7 מטבעות, ו7 מטבעות, מטבע זה יסוד האדמה. אוקיי? זה המהות שלנו. עכשיו, 7 מטבעות זה קלף שבא ואומר זמן. אתם שתלתם, אדרתם, אתם רואות לידה יש פה את המגרפה והיא נחה פשוט. המטבעות זה בעצם הפירות שאותם אתם שתלתם. עכשיו, אתם צריכות לחכות לזמן הנכון, לרגע הנכון, שבו אתם יכולות לכתוב את הפירות של העבודה שלכם, הפירות של האהבה שאתם הענקתם ושל הנגיעות אושר, שזה יחזור עליכם 10 מונים, וכן, יש אצלכם גם את הקיסר, שזה אומר בעצם שהשליטה נמצאת בידיים שלכם. אתן אלה שמכוונות, אתם יודעות בדיוק מה אתם עושות. המוח שלכם הוא מוח מאוד אסטרטגי השבוע הזה. הוא מוח שיודע בדיוק מה לתת, את מה לעשות, איך לשחק. אני לא, אתם יודעים מה, כן, זה כן לשחק, אבל זה לא רק, זה אוקיי, הקיסר זה שחקן השחמט האולטימטיבי, אוקיי? זאת אומרת, זה מישהו שיודע איך לשחק את המשחק כדי לנצח במשחק השחמט. אם צריכים להקריב את הרץ, אם צריכים להקליף את עוד פעם אני סתם אומרת שמות, כי אני לא עד כדי כך מבינה, את הרץ, את הבישופ, את הצריח, את הסוס, לא זוכר איך קוראים לזה, אביר. בכל מקרה, אתם יודעות איך להזיז את השחקנים על הלוח כדי לנצח במשחק, וזה בדיוק העניין שעומד להיות אצלכם כרגע. אתם צריכות לדעת מה אתם צריכות לעשות, איך אתם צריכות לנהוג כדי להגן על האהבה שאותה אתם רוצות. אז זה השבוע הזה. אז עם מלכת המטבעות, מלכת הגביעים יש לנו פה את הלבנה. אוקיי, הלבנה בניגוד לשמש זה קלף של סודות, של חלומות, של עולמות אחרים, וזה גם קלף של דואליות מהרבה בחינות. יש לנו פה את השני מגדלים, יש לנו פה את החיות שזה שניהם. זה בין שני הדברים, להסתובב בין האור לבין החושך. עכשיו זה כן, זה גם קלף החלומות וזה קלף הסודות, ויש סודות פה. הכבישה שנמצאת פה בין שני המגדלים, הכבישה זה חיית כוח של החלומות. היא עוברת בזכות הכורים שלה בין יקומים. בחלומות, באמת, בתכלס זה שייך לחלומות. וזה בא ואומר, אתם עוברות בין יקומים שונים בשביל למצוא את האהבה המדויקת לכם. אתם שומרות על האהבה הזאת בכל היקומים המקבילים גם כן, אתם לא מוותרות. אתם לא משחררות. אם בסיפור הזה, אם בסיפור הבא, אתם מוכנות לוותר על חלקים מסיפורים מסוימים בשביל לשמור על האהבה הזאת. ואתם מתמרנות, עוד פעם, זו מילה לא נכונה. אבל אני מנסה לחשוב על מילים אחרות, זה לא רק תמרון, זה פשוט לעצב את המציאות בהתאם למה שאתם רוצות, כי עם 7 מטבעות למשל, יש לנו פה את קלף מלך הגביעים. יש לנו פה מלך ומלכת הגביעים, שזה האהבה, אוקיי? זה הזוג האולטימטיבי. ברגע שיש מלך ומלכת הגביעים בפריסה, זה בא ואומר, מי שאתם חושבות עליו, אבל הצד השני זה בן זוג המדויק לכם, וזה נמצא פה מעל 7 מטבעות, זאת אומרת, אתם מחכות לבן זוג המדויק לכם, ישן, חדש או משולמש, כרגע אני הייתי אומרת שזה ישן או משומש, למה? כי יש לנו גם 6 גביעים אצלו, ויש לנו פה אצלכם, אצל האימהות, את יום הדין, ואנחנו ניכנס לזה אחר כך, אבל כן, כרגע אני מדברת על מישהו ישן או משומש, ומלך הגביעים זה גם כן מישהו שמוכן לעמוד בבלגנים, בסערות, בריבים, אתם רואות את כל הים סוער סביבו, זה הרגש. הרגש זה מים, והוא יושב פה על לוח בטון, ולא אכפת לו שהוא זז, אבל הוא יושב יציב, וזה בדיוק מה שאתם עושות, אתם מחכות לסערה שתבוא, כי אתם יודעות שהאהבה הזאת קיימת, אתם יודעות שזה נמצא שם, ואתם מרגישות יציבות ובטוחות במקום שלכם. עכשיו, עם הקיסר, יש לנו פה את אביר המטבעות, סליחה. אבירים זה הדברים של משפחת המלוכה, ככה אני קוראת להם. הם באים ומעבירים מסרים מממלכה אחת לממלכה שנייה. האביר פה, אוקיי, נכון שזה איתי, כי זה מאוד מאוד איתי. אבל המסר שאתם מוציאות החוצה, המסר שאתם אומרות ומביעות, זה המסר המהותי, וזה נמצא פה מעל הקיסר. זאת אומרת, אתם יודעות בדיוק מה להגיד, בדיוק מה לעשות. או יותר נכון כרגע להגיד או מתי לבוא, וזה דבר שזה ייקח זמן כדי להביא את האהבה המדויקת אליכן. ואתם עושות את זה לאט, בטוח ויציב. אתם לא משחקות משחקים, אתם באות ואומרות בדיוק. אני רוצה א', ב', ג', את מוכנה לתת לי את זה? סבבה. אתה לא מוכן לתת לי את זה? גם סבבה. אוקיי?
אתם באות ואתם אומרות את הדברים האלה. עכשיו, אצל הצד השני, יש לנו פה 27, organize the mind. לארגן את המוח. כנראה אצלו דברים כרגע נמצאים מאוד מרחבים באוויר. אין לו אג'נדה מדויקת. הוא יודע מה הוא רוצה, אבל כרגע הוא צריך לארגן את הדברים כדי לדעת איך להגיע אליכם, איך לחזור אליכם, או איך להיות איתכם. כי יש לנו פה שתי מטבעות, יש לנו פה את קלף 6 הגביעים, ויש לנו פה את אס המטבעות. שתי מטבעות זה התלבטות. בין א' לבין ב', לאיפה הוא צריך ללכת, לאן הוא צריך להגיע, אם להישאר או לצאת, אם לבחור בך או לבחור במישהי אחרת. עכשיו תראו, שני המטבעות האלו, מה שמחבר ביניהם זה האין סוף. זאת אומרת, הוא יודע שברגע שהוא יבחר מטבע אחד, רוב הסיכויים זה יישאר לתמיד. אוקיי? אם הוא יצא, אם הוא השתחרר, אם הוא בנה את עצמו במקום אחר, הוא לא יודע עדיין אם לחזור אליכם או לא לחזור אליכם, והוא עדיין שקוע בתוך המצב הזה. וכן, יש לנו פה גם כן את 6 גביעים. 6 גביעים, אני מבחינתי 6 גביעים, גלגל המזלות ויום הדין, זה 3 קלפים שבאים ואומרים שמישהו מעבר רוצה לחזור. אוקיי? 6 גביעים זה נוסטלגיה, דברים מעבר, רגש, אהבה, דברים כאלה. אז כן, הוא חושב בהחלט לחזור אליכם, הוא רוצה לחזור אליכם ולהתחיל את הדברים מההתחלה, ולהתחיל דברים בסיסיים איתכם. זאת אומרת, להתחיל באמת מההתחלה. כי יש לנו פה את אס המטבעות, ואס זה התחלה חדשה. מטבע, יסוד האדמה, בדיוק כמו שאמרתי לכם קודם. אז הרצון שלו להתחבר אליכם הוא מאוד חזק. הוא בא ורוצה להתחיל מההתחלה את הבסיס, להתחיל לבנות איתכם את הקשר מחדש. זאת אומרת, רבתם, התווכחתם, סבבה. עכשיו בואו נתחיל לעשות את זה מההתחלה. נתחיל לדבר, נתחיל... איך קוראים לזה? נתחיל להכיר אחד את השנייה מחדש. עכשיו, מה הקלפים האלו באים לומר לצד השני של דגים? ועם השתי מטבעות יש לנו פה את השמש. אוקיי, יש לכם שתי אנרגיות. אצלכם יש את הלבנה ואצלו יש את השמש. וזה אחד ליד השני דרך אגב. אז כנראה הוא באמת מתלבט. אוקיי, לפני שאני מתלבט. יש לנו, אוקיי, אתם רואות, אני צריכה גם כן לארגן את המוח. השמש זה קלף של, כאילו, של אמת. אין פה שקרים, אין פה סודות. הוא בא ואומר, והוא בא ונותן את האהבה, את הכוח, את העוצמה, את החיוך, את התמימות, את החום. אז הוא בא ומציע את הדברים האלו, הוא בא ונותן את הדברים האלו, הוא בא ומעניק את הדברים האלו הלאה. הוא בא ועושה את זה, הוא בא ומספר. אז כן, יש לנו פה את הצחוק, את החיוך, את האמת, את האהבה. יש פה את כל הדברים האלו ועוד, והוא בא ומציע לכם את זה. וכרגע אבל הוא עדיין מתלבט, אני חושבת, אם להיות או בשמש או בלבנה. אבל הוא כן בא להציע לכם את זה, וזה מה שהוא רוצה, ואני חושבת שההתלבטות שלו זה בדיוק מתי, איך, כיצד ומדוע, הוא עדיין לא יודע איך לעשות את זה בדיוק. זה, אתם יודעים, זו ההתלבטות, איך בדיוק לעשות את הדברים האלו, כי עם 6 גביעים, יש לנו 6 מוטות. 6 מוטות זה ניצחון. ניצחון של דבר א' על דבר ב'. זה הניצחון שלו. וזה ניצחון שאנשים רואים. אתם רואות, הוא ניצח, וכולם מסביב רואים שהוא ניצח, ויש לו את הראש של לא יודעת מה, של המפלצת, נמצאת שמה, והוא מגיש את זה לכולם. אני ניצחתי במלחמה. והוא בא ומראה את זה, אני ניצחתי, אני רוצה לחזור כמנצח, אני מתחיל לארגן את המוח, אני מתחיל לארגן את החיים שלי, אני רוצה לחזור אליכם, כי. עכשיו, עם אס המטבעות, יש לנו פה את 4 הגביעים. 4 הגביעים זה רגש. זה להמתין לדבר הנכון, זה להמתין לגביע הנכון שמגיע בתכלס, זה מה שזה בא ואומר. יש לנו פה כל מיני, אחד מהגביעים האלו הוא נכון, והוא רוצה להתחיל עם הגביע הנכון, הוא לא רוצה להתחיל עם הגביע הלא נכון, הוא מחכה גם כן, ועוד פעם, הכל פה אצלו זה להמתין לגביע הנכון שיחזור אליו, לגביע הנכון שהוא מחכה למסר ממכן, כדי לחזור בחזרה לאמת, לחיוך, לחום, לאהבה, לניצחון. עכשיו, אצל האימהות יש לנו פה לבנה חדשה. Fresh start, התחלה חדשה. אז ה-New Moon בעצם בא ואומר, כשיש לנו את הלבנה החדשה, דברים חדשים מתחילים. זה מחזור חדש. משהו נולד. וזה Fresh start. וזה בדיוק מה שזה קורה פה אצלכם. אתם שומרות על ההגנה, אתם שומרות על האהבה, אבל דברים חדשים מתחילים.
זה אהבה מתחילה מחדש, בדיוק כמו עם האס מטבעות פה. אתן מתחילות מההתחלה, אתן מתחילות מהבסיס, אתן מתחילות היי, נעים מאוד, אני ואתה. נעים מאוד, בוא נשב ונדבר ונכיר אחד את השנייה. כי המרחב קצת שינה אתכם. וזה עכשיו הזמן ללמוד להכיר אחד את השנייה מחדש. עכשיו יש לנו פה את יום הדין, יש לנו פה את קלף השטן, ויש לנו פה את אס המטבעות. יום הדין, ולאחרונה בזכות מדיטציה שעשיתי, יום הדין בעצם בא ואומר לי דברים קצת שונים ממה שעד עכשיו חשבתי, זה אומר הזדמנות שנייה. אוקיי? זה לא רק מה שהיקום קובע ומה שהיקום מחליט, זה גם. זה גזר דין שהגיע אחרי הצדק, אבל זה בא ולי, כי תמיד אנחנו רואות פה מלמעלה, ויחד עם זה אנחנו רואות פה את חזון העצמות היבשות, אוקיי? אז יש פה משהו מעבר שרוצה לחזור, משהו שחשבנו שהוא כבר מת, רוצה לקום לחדש לתחייה, והוא קם מחדש לתחייה. אתם רוצות להקים. אתם רוצות להחזיר אותו גם כן. בדיוק כמו שהוא רוצה לחזור, גם אתן רוצות להחזיר אותו. ועם קלף השטן, קלף השטן זה נחשב כקלף שלילי בתכלס. כי זה מעיד על אובססיביות, זה מעיד על התמכרויות, זה מעיד על הרבה תכונות לא הכי טובות שקיימות, תלות מוגזמת, אבל מבחינתי זה מעיד גם על קשר מאוד מאוד חזק ביניכן לבין לא. קשר שאי אפשר לשחרר אותו. אפילו השטן קשור לתוך הסיפור הזה. זאת אומרת, זה לא משנה כמה שאתם תנסו להשתחרר, כמה שאתם תנסו לצאת, הקשר ביניכם הוא קשר חזק, הוא קשר עוצמתי וקשר אמיתי. קשר של שוקה, הרבה מאוד שוקה נמצאת ביניכם. כי יש לנו פה גם כן את נסיך המטבעות. הנסיכים בניגוד להורים שלהם הם פחות יציבים, אבל הם יותר אמיצים. אבל יחד עם זה יש גם את הפזיזות. אז נסיך המטבעות למשל הוא אחד שכן יש לו נטייה לבזבוזים, לא בגלל שהוא רוצה ללכת לבזבז, אלא בגלל שהוא מאמין שאם הוא משקיע בקלפים, הוא ינצח. אם הוא יאמר, אז הוא ינצח. אבל המלך כבר חווה את הכישלון הזה, אז הוא יודע שזה לא נכון. אז הנסיך כרגע, ואתם פה, אתם צריכות, זה ההזהרה של האימהות, אתם צריכות להיזהר לא לאמר. בואו נגיד את זה ככה. אתם צריכות להיזהר מבזבוזים. עכשיו בואו נראה מה האימהות באות להזהיר ולספר לכם. אז עם יום הדין יש לנו 3 מוטות. 3 מוטות זה להגיע למחוזות חדשים. אז כן, אתם רוצות להרים מחדש את הקשר, אבל בצורה אחרת, במחוז אחר. זאת אומרת, לא לחזור לאותו דבר מה שהיה פעם. כי מה שהיה פעם לא עבד. מה שאתם רוצות זה להחזיר את זה למקום חדש, למקום אחר, למקום מתקדם יותר, מקום טוב יותר ונקי יותר. ועם קלף השטן, יש לנו פה את 6 חרבות. אז 6 חרבות זה לעזוב מים רועשים למען מים שקטים. אני קוראת לזה לעזוב חזון אחד למען חזון שני. אני רוצה להיות עם יחזקאל, אוקיי? זה היה החזון שלי. ראיתי אותנו מתחתנים וחיים ומביאים ילדים והכל. אבל אז פתאום עם ריבים ועם ויכוחים הבנתי, אנחנו לא מתאימים. זה לא נכון לנו. החזון שלי מביא אותי למקום אחר, למקום של תשוקה יותר חזקה. עכשיו, זה יכול להיות גם כן, זה לא חייב גם לעזוב את הצד השני, זה גם יכול להיות, כאילו, אנחנו בדיוק כמו עם 3 מוטות, לצאת למקומות אחרים. להתחבר ביחד, כי פה אנחנו רואות פה משפחה שעוזבת, להתחבר ביחד ולעזוב למקום אחר. לעזוב פיזית גם כן למקום אחר. ועם הנסיך המטבעות, יש לנו פה את האיש התלוי. האיש התלוי זה קלף של טרנספורמציה, אחד משלושת קלפי הטרנספורמציה. פה זה טרנספורמציה אישית. אנחנו רואות את הדמות פה שוכבת, נוגעת במים, ומאחוריה יש את הספרייה, אוקיי? זאת אומרת, מתוך תובנות פנימיות שלנו, אנחנו יודעות לשנות את הרגשות. פה זה המים, כאילו, הוא משנה פה את המים, הוא משנה את הרגש, את המחשבה. אז הרגש אצלכם פה משתנה, זאת אומרת, משהו פה זז, וכמו שאמרתי לכם קודם, הזרה, אל תבזבזו יותר מדי. אני חושבת שזה השינוי שלכם שאתם עושות. לא לבזבז יותר מדי אנרגיה על דברים שהם לא נכונים, או לחזור לאותו מקום. תחזרו למשהו חדש. תהיו במקום אחר, תהיו בחוויה חדשה, באנרגיה אחרת. אז אהובות ואהובים שלי, קודם כל תודה שהייתם איתי פה השבוע, דבר אחד. דבר שני,
כן, השבוע הזה זה שבוע שבו האהבה שלכם רוצה לחזור ואתם רוצות להחזיר. וזה דברים שאתם תצטרכו, זה ייקח זמן, זה לא יהיה היום וזה לא יהיה מחר, אבל האהבה הזאת היא תחזור, וברגע שהיא תחזור זה אהבה שתהיה לנצח, ואתם כן צריכות לשנות תפיסה מסוימת כדי להבין איך לחזור ואיך להגיע למקומות חדשים. אז עכשיו יש את 3 מסרים. נראה אתכם בשבוע הבא, וביי. 1. תשמרי על האהובים שלך. זה חשוב לאהוב אחרים באופן עמוק. 2. תביעי אהבה דרך מתנות. מתנות קטנות של אהבה יכולות להעביר הערכה עצומה. 3. תתמכי. תעשי מאמץ אמיתי להראות שאכפת לך.